בסוף התוכנית שלנו לגבי הזהות של המשיח מישעיהו פרק נ"ג. אז סטפן, אולי לסיכום נחזור קצת על הדברים שאנחנו אמרנו. בעצם ראינו שישעיה הנביא מנבא על אודות המשיח, נותן לנו תיאור מדויק של המשיח, החל מפרק נ"ב פסוק 13 עד נ"ג פסוק 12, וראינו שאין ספק שגם הפרשנות היהודית בעצם מכירה בזה שמדובר על המשיח. זאת אומרת, זה נמצא במקורות שאנחנו יכולים לגשת אליהם היום. כל אחד מכם, הצופים בבית, יכול לגשת ולבדוק שהפרשנות היהודית באמת מכירה בזה, שזה אכן המשיח. ראינו גם שהמשיח יהיה גדול מן האבות, גדול ממשה, אבל הוא יהיה אדם בלי תואר, הוא יהיה אדם בלי הדר, לא יהיה בו שום דבר נחמד שאנחנו נרצה להימשך אליו, נרצה ללכת אחריו, לא יהיה משהו מיוחד. אנחנו דווקא כעם מנובא שאנחנו נסתיר את הפנים שלנו ממנו, ואנחנו נחשוב אותו כמישהו שהוא מוכה אלוהים, מישהו שהוא נבזה, מישהו שלא רק שאין בו תועלת או הדר או תואר, אלא דווקא שהוא מוכה על ידי אלוהים. זאת אומרת, אנחנו נפספס בגדול את מה שהמשיח בא לעשות. וראינו גם שהוא, למרות שהוא יהיה מנודה על ידינו, הוא למעשה בא כדי לקחת את העוונות שלנו על עצמו, ולספק לנו את הסליחה על ידי זה שהוא מספק את עצמו כקורבן בעצם בעבור העוונות שלנו. ואם אנחנו מסתכלים, יונתן, על כל הדברים האלה שאתה ציינת עכשיו, שמסכמים ממש את הדברים שנמצאים, את התיאורים שנמצאים לנו בפרק הזה, בישעיה נ"ג, שמתארים את המשיח, אין עוד דמות שיכול לענות על התיאור הזה, מאשר ישוע בן דוד שחי והתהלך כאן בארץ לפני 2000 שנה, שכמו שאמרת הוא סבל, הוא נדחה, הוא מת בעבורנו, בכך הוא לקח על עצמו את החטאים שלנו, והוא עשה את זה כדי שאנחנו נהיה רצויים לאלוהים, כי כאשר יש חטא בחיים שלנו, אלוהים לא יכול לשכון בקרבנו, כי רשום שאלוהים הוא אל קדוש והוא לא שוכן היכן שיש חטא. והוא בעצם האבן שמעשו הבונים ושנהייתה לראש פינה, וכפי שרשום מאת אדוני הייתה זאת, כפי שגם ציינו, היא נפלאת בעינינו. ובזה אנחנו בעצם מסכמים את הלימוד על פרק ישעיה נ"ג. אם אתם רוצים לכתוב לנו, אם יש לכם תגובות או שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לנו. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לך, יונתן. תודה, סטפן.